לנו קצת לחם על מדף החיים, מחכים שמישהו ימרח עלינו ריבה, ריבה, ריבה. האם כל לחם כהה הוא לחם בריא? האם לחם משבעה דגנים עדיף על לחם על ארבעה דגנים? האם לחם קל הוא באמת קל? באנו לבדוק את הלחמים, לבדוק איזה הכי בריא. בואו נתחיל. בואו נבדוק את הלחם האחיד הפרוס. ברשימת הרכיבים כתוב לי כאן שהוא מכיל קמח חיטה כהה. קמח חיטה כהה הוא בעצם קמח לבן. קמח לבן אין לו ערך תזונתי בהשוואה לכל קמח מלא שנבחר. למה? כי ברגע שמסירים את הקליפות של גרגרי החיטה בניפוי הקמח לקמח לבן, מפסידים את כל הערך התזונתי. ושאלת השאלות, האם כל לחם שמכיל אך ורק חיטה מלאה הוא גם בריא? לא בהכרח. יש לך הרבה מאוד לחמים שעשויים אך ורק מחיטה מלאה, עם אחוז גבוה של סיבים תזונתיים, אבל מכילים תוספים, מעכבי חמצון וחומרים משמרים, כל אלה שנועדו להאריך את חיי המדף של המוצר. אני רואה פה הרבה מאוד חומרים משמרים, מתחלבים, עוד משמרים. גם פה, בסוף רשימת הרכיבים, אני רואה שוב חומר מתחלב, מעכב חמצון, חומר משמר ועוד תוספים אחרים. שוב, רשימת תוספים ארוכה. מתחלבים, חומר משמר, עוד מעכב חמצון, עוד חומר לטיפול בקמח. יש לנו לחם שכתוב עליו בגדול, E-free. הם טוענים שאין לו שום חומרים משמרים, בואו נבדוק את רשימת הרכיבים. כן, מצאנו לחם שאין בו חומרים משמרים בכלל. לחם חיטה מלא ירוק, כתוב לי בגדול, ללא חומרים משמרים. אני שוב לא מאמינה, אני בודקת את רשימת הרכיבים. נכון, אין פה שום חומרים משמרים בכלל. בואו נבדוק גם לחם שנועד לילדים, האם הוא גם בין הבריאים או לא. שימו לב, לחם שכתוב, פשוט מלא, הכי טעים לילדים. יש לנו באמת קמח מלא, אבל שוב, חבל, חומרים משמרים. פיתות מקמח מלא מכילות רק קמח, מים, שמרים ומלח, בלי שום חומר משמר. בינתיים יש לנו כאן מהמומלצים את הפיתות, ועוד שני סוגים של לחם מלא בלי חומר משמר. בואו נבדוק, אולי במחלקת הטבע של הסופר יש עוד לחמים מומלצים. בואו איתי. הגענו למחלקת הטבע בתוך הסופר. אני רוצה לבדוק אם הלחמים פה יותר בריאים, אמורים להיות אורגניים, אמורים להיות בלי חומרים משמרים. הלחם הראשון שמצאתי, לחם קל מקמח מלא, ברשימת הרכיבים שלו, שוב, יש חומרים משמרים. כאן כתוב לי לחם שיפון אורגני, רשימת הרכיבים שלו, הפעם אין חומרים משמרים. לחם שיבולת שועל, אין חומרים משמרים. רוב הלחמים פה, אני לא יודעת אם יותר טעימים, אבל כנראה שעדיפים. אנחנו נמצאים כרגע בטבע סנטר, במתחם בילו 2000, קריית עקרון. באנו לבדוק אם בבית טבע יש לחמים טובים יותר מאשר בסופר. ברשימת הרכיבים שהכי קצרה מכל הלחמים שראינו, אין בכלל שום חומרים משמרים, ו-100% חיטה מלאה. וכמובן שגם בפיתות, רשימת הרכיבים טבעית, כל הלחמים פה בריאים, עשויים מקמחים מלאים, שיפון או קוסמין או חיטה. החיסרון פה הוא המבחר המצומצם יותר, אבל כל מי שבא לבית טבע יכול לדעת שהוא בדרך כלל קונה לחם בריא.